שלום רב, שמי פרופסור קלפנה רוברט, אני מנהל המכון לשיקום חולי לב בשיבא. אני שמח לספר לכם מה זה שיקום לב, למי הוא מתאים, איך מתקבלים, כמה זמן עושים שיקום לב ולמה זה טוב. שיקום לב זו תוכנית שהיא תוכנית רב-מקצועית. זאת אומרת, היא תוכנית שמגיעים אליה אחרי שאתם משתחררים מבית החולים, ומגיעים למכון שיקום ייעודי כמו שיש בשיבא, מגיעים פעמיים בשבוע לקבל תוכנית שהיא מכילה את כל היסודות שצריך לספק על מנת למנוע אירועים עתידיים ולהרגיש יותר טוב ול... ולעשות את התוכנית הנכונה הן מבחינה תרופתית, הן מבחינה תזונתית, הן מבחינת פעילות גופנית שמתאימה לכל אחד ואחת בהתאם למה שהם עברו, ניתוח מעקפים, התקף לב, צנתור, אי ספיקת לב, כל אחד יקבל תוכנית שמכילה את כל הרכיבים האלה בהתאם לנתונים הרפואיים שלו, בהתאם לבדיקות המעבדה שלו, בהתאם לפרמטרים נוספים. יושב כאן צוות עם ניסיון של מעל 40 שנה בתחום, ואתם תתחילו את התוכנית שיקום לב אחרי שיהיה מפגש, יום מרוכז שאתם תגיעו אליו, יום שאתם תפגשו בו גם רופא, גם אחות וגם פיזיולוג. לפני המפגש הזה תעשו אצלנו בדיקת מאמץ, וביום המרוכז נבנה לכם תוכנית על בסיס הנתונים הרפואיים שלכם, מכתב השחרור שלכם, מה שכל אחד ואחת עברו, וכמובן גם בדיקת המאמץ ובדיקות הדם שלכם. נבנה לכם תוכנית בכל הרבדים שנגעתי בהם. הן מבחינת מה צריך לעשות מבחינת שינויים בטיפול התרופתי, כי הטיפול התרופתי שמשתחררים מבית חולים צריך לשנות אותו ולהתאים אותו עם הזמן לכל מיני שינויים, הן בבדיקות המעבדה והן בהרגשה שלכם ומצב המטופל. ובמקביל אנחנו נבנה תוכנית אימון ספציפית שאומרת לכל אחד לאיזה דופק להגיע, איזה אימונים לעשות, כמה זמן עושים כל אימון, איזה סוג אימון אירובי, לעומת אימון התנגדות, לעומת סוגים אחרים של אימון. ‫יש בשיקום דיאטנית. פסיכולוגים, אחיות, פיזיולוג של מעמד שבונה, שבונים את התוכניות ומאמנים שיישמו בחדר הכושר המשוכלל שלנו, שיש בו את הניטור של האק"ג ושל הלחץ דם בנוכחות של רופא ואחות, יישמו בעצם את התוכנית בפועל שבנה הפיזיולוג ביחד עם הפיזיולוג. זה הצוות שילווה אתכם פעמיים בשבוע למשך מספר חודשים. בתוכנית השיקום, כשהמטרה היא לחזק אתכם הן גופנית, הן נפשית, ולהתאים לכם גם את הפעילות הגופנית וגם את התזונה וגם את הטיפול התרופתי עצמו, בהתאם לשינויים שמתרחשים בחודשים האלה אחרי יציאתכם מבית החולים. מי זכאי למעשה לשיקום לב? הזכאות במדינת ישראל היא רחבה למדי. זכאים לשיקום לב ללא עלות, מטופלים שעברו התקף לב. ‫אותם שריר הלב, אירוע לב, מי שעבר צנתור התערבותי שהוכנס בו סטנט או שבוצעה התערבות אחרת ‫בעורקים הכליליים, מי שעבר ניתוח לב, ומטופלים שיש להם מצב שנקרא אי ספיקת לב או שעברו השתלה של קוצב דפיברילטור. כל הקבוצה הזאת, שהיא קבוצה מאוד רחבה, זכאית לשיקום של שלושה חודשים במימון מלא של קופות החולים. מעבר לשלושה חודשים הראשונים, יש זכאות נוספת בהשתתפות עצמית של, בכל הקופות של המטופל, לעוד כשישה או תשעה חודשים, תלוי בקופה ותלוי בהסכמים, אבל בהחלט אפשר לקבל תוכנית של מעל חצי שנה, אפילו שנה, במצבים מסוימים, בהשתתפות עצמית יחסית. צנועה בכל הקופות. וחשוב מאוד לנצל את זה, כי בעצם התוכנית שתיארתי לכם, שבהן צריך לעשות שינויים, הן בתזונה, הן להחזיר אתכם לפעילות גופנית מסודרת, או לבנות את הפעילות הגופנית מסודרת למי שלא עשה פעילות גופנית שנים, לשנות טיפולים תרופתיים ולראות את ההשפעה שלהם על המדדים שאנחנו מודדים. ולפעמים כמובן גם טיפולים פסיכולוגיים שאנחנו נותנים כאן ותמיכה אחרת. בהחלט, לתהליך הזה נדרש זמן, ולכן חשוב מאוד שקודם כל תנצלו את השלושה חודשים שניתנו לכם בחינם, וגם לנצל למי שיכול, צריך, חודשים נוספים, כי הם בהחלט מאוד מאוד מומלצים, ויש מחקרים רבים שהראו שמי שהתמיד בתוכניות שיקום לב, יש... ירידה מאוד מאוד משמעותית, גם בסיכון לאשפוזים חוזרים, גם בסיכון לאירועים לבבים נוספים, וכמובן, לא פחות חשוב מזה, שיפור ניכר מאוד באיכות החיים, בתפקוד ואפילו במצב רוח ובאירועים של חרדה. אז בהחלט יש פה תועלות רבות מאוד, הן מבחינת חילוף החומרים, הן מבחינת מצב רוח, הן מבחינת הכושר והאיכות החיים שלכם, והן מבחינת הסיכונים, ולכן צריך... לנצל את שיקום הלב ולהגיע. פיתחנו תוכנית, ביחד עם שיבא ביונד במכון הלב, פיתחנו תוכנית שגם מאפשרת למטופלים מסוימים שעונים לקריטריונים רפואיים והם לא נמצאים בדרגת סיכון מוגברת, הם יכולים להשתתף היום גם בתוכנית שיקום שהיא תוכנית שיקום מרחוק, זאת אומרת הם לא חייבים לבוא הנה כמו בתוכניות השיקום הרגילות פעמיים בשבוע, והם יכולים להתאמן ביחד עם שעון חכם ואפליקציה על הטלפון הסלולרי שאנחנו פיתחנו בתוך התוכנית הזאת, יכולים להתאמן ולהיות מנותרים מרחוק, ואנחנו רואים את כל הפעילות שהם מבצעים, מבצעים שיחות טלפון או שיחות וידאו, ויש איתנו קשר דו-כיווני, מעקב. ואנחנו נותנים בעצם את כל התמיכה הרגילה של הפעילות הגופנית, של הדיאטנית, של הרופא, של הפסיכולוגים, פשוט מרחוק. והמטופל, המשתקם, יכול לעשות את זה בחדר הכושר השכונתי או בקהילה שלו. אפילו להתאמן בחמש בבוקר עם השעון החכם והאפליקציה, ואנחנו נקבל את כל הנתונים, וזאת אופציה שמתאימה לאוכלוסיות מסוימות, והיא היום זמינה. וחשוב ללהט עליה וגם לנצל אותה למי שלא יכול להגיע הנה ומתאים רפואית.